מה שעשיתי בגללך. ראית מה זה? וואלק אתה. כל הבית הפכתי אותו בשביל האקווריום הזה. תראה. זה הדלת הקדמית למכיל המסילה. מדביק עם דבק סדל מלמטה וברגים עם פאזה. ואחר כך משאף את הברגים מאחורה מפה, ואז מדביק את הזכוכית, עושה את המגרעות פה. וואי, המסור, נגרים, תראה. הפך לי את כל הבית הבן אדם הזה, תסתכל מה שעשה. וואו, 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 וואו. תראה, שמתי פה אלומיניום בפינות. פלח אלומיניום, תראה. אחר כך נעשה פה פיניש יפה, נצבע, מסדר, הכל עובד, תראה מה זה. וואי, וואי, וואי. עוד לא מצאתי רשת. הנה עשי לו פה חיזוקים פנימיים, תסתכל. תסתכל אח שלו, חיזוקים פנימיים, בתוך התא שלו יראו אותם. תראה איזה חיזוקים. וואי וואי וואי, שלא יפתח האקווריום כמו שקרה לי אני. למרות שלא יפתח, למה זה 12 מילימטר, אתה רואה? הנה הכתר כבר מוכן, העליון. תראו אותו? זה הכתר העליון. עוד הדבקות, עוד פיניש, עוד הכל.